חלה על מלכנו, העיר המלך השולחן. ברעפות והודעות מעתה ביד עולם ברוך את ה' אל מלך גדול ותשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות הבוקר בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים יתגדל ויתקדש שמרבה ועל מה דיבר החירות ועל נחמה חוטה בחיי חור ובמכון ובחיי דכון בית ישראל בעגלה בזמן קריב ובימרו אמן יש מרבה פרק ולמלם ורח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתדר ויתעלה ויתעלל שמר קורשה בריחו ואין אמין כל מלכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמיר על מעלמה וימרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד אור תית פרח צורנו מפיר בגועלינו כולם עמודים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים בימה ובעיר הרצון קונם וכולם פותחים את פיהם בקדושה ותורה בשירה ובזמרה ומברכים ומשבחים פנים מריצים מקדישים וממליכים את שם העיר המלך הגדול הגיבור והנורא הקדושו וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצר המלאכת רוח בשפה ברורה ובעינימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לאומת שרפים לאומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני במקומו לאל ברוך לימות יתנו למלך חי וקיים אורך חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אהבה רבה אהבתנו אדוני מוהינו חמלה גדולה ותרחמת עלינו והבינו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנבחת מכל עם ולשון וקירבתנו לשמך הגדול סלה באמת להודות לך הוליח אתך מאהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה שמע אדוני אלוהיכם אמת בדור ודור הוא קיים ושמו קיים בכיסאון אפון ומחוץ ואמונתו לעד קיים את וברך עד אמת שעתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו מלכינו מלך אבותינו גואלינו גואל אבותינו
יוצרנו, צור ישועתנו, פודנו, מצילנו מעולם שמך. אל אלוהים זולתך, עזרת אבותינו, אתה ומעולם מגן משה לבניהם אחריהם בכל דור ודור. תהילות לאל עליון ברוך הוא מבורך, משה ובני ישראל לכאן ושירה, בשמחה רבה ויאמרו כולם, מי כמוך ראינו אדוני, מי כמוך לדבר הקודש, תורת תהילות אוסיף אלה, שירה חדשה שיבחו גאולים לשמחה אספת הים, יחד כולם עוד ובימליכו ויאמרו, אדוני לעולם כהן, צור ישראל קומה בעזרת ישראל, ודכינו מחי יהודה וישראל, ועלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואלים ואבריהם למען שמו מאהבה, מלך עוזר ופוקר מושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים עטרה להושיע, משיב הרוח מוביל הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים רופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונת אותי שני עפר, מחמוך בעל גיבורות, ומדום מלאך, מלך ממית וחיים מצמיח ישועה, ונאמן אתה לאחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב היה נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו לאומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ובדברי קודשך כתוב לאמור לעולם ולחי ציון, לדור ודור, הללויה, לדור ודור, נגיד קודך, לנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושמחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מן הקדום קדוש, אתה ברוך אתה אדוני, העין הקדוש.